קורל יעקבי, כתבתנו, שלום קורל. שלום רזי. מה בפיך? כן, אז אנחנו מפרסמים היום דוח של מכון המחקר של האיחוד האירופי, ה-EASO, שואלות ממנו כמה נקודות מאוד מעניינות בנוגע למבקשי מקלט מאריתריה. הראשונה היא מגמה של הקלה בעונש לעריקים בשנים האחרונות, רק נסביר שאחת העילות המרכזיות להגשת בקשות מקלט של אזרחים אריתריים היא עריקות משירות צבאי או אזרחי בלתי מוגבל באריתריה. אז על פי הדוח שמבוסס על כמה מקורות, ביניהם גם דוחות קודמים של מדינות אירופיות כמו שוויץ, מדיניות הענישה כרגע על עריקה באריתריה כוללת עונשים קצרים יותר מאלה הקבועים בחוק היבש, עונשי מאסר שנעים בין כמה חודשים בודדים עד שנתיים. חוץ מזה עולות טענות על בעיות אכיפה של חוקי העריקה האלה, שבעצם מאפשרים ללא מעט אריתריאים להתחמק מעונש. דבר נוסף מעניין שעולה מהדוח הזה רזי, זה שעריקים שחוזרים לאריתריה והסדירו את יחסיהם עם הרשויות לפני חזרתם, לא נרדפים, זה בתמורה לתשלום מס וחתימה על מכתב חרטה. מדובר בנועל חדש ולא מוצר אמנם, שנועד למי שלא יצא בגלוי נגד המשטר בזמן השהות בחול, אבל זה מאוד מעניין. ולגבי מי שמוחזר בכוח לאריתריה ממדינה שלישית, לפי הדוח הוא זוכה ליחס זהה להריג שנתפס במדינה, כלומר חזרה לשירות אחרי כמה חודשי מאסר. כל הנקודות האלה בעצם מתחברות למסקנה אחת, שיכול להיות שבעצם לא נשקפת סכנה מיידית לחייהם של עריקים אריתריים שישובו לארצם. כמובן שצריך לסייג את האמירה הזאת לדוח של האיחוד האירופי, עוד אין משמעויות מיידיות על תהליכי הטיפול בבקשות מקלט של אריתריים, אבל הוא בהחלט מעלה שאלות מעניינות על המצב במדינה, שאלות שעשויות להשפיע על הליכי מקלט בעתיד, ועל האופן שבו מדינות אירופאיות תופסות את בקשות המקלט של אזרחי אריתריה. ורק כדי לסבר את האוזן, בישראל יש כ-30,000 מבקשי מקלט מאריתריה, ולשם השוואה בשוויץ, באירופה, נמצאת קהילת מבקשי המקלט האריתראית הגדולה ביותר באירופה. יש שם כ-20,000 בני אדם, 20,000 מבקשי מקלט אריתראים, ולכן לנתונים האלה יש משמעויות גם לגבינו, כמובן אם יבדקו כאן בישראל בקשות מקלט של אזרחים אריתראים. ואחד מה-30,000 הוא אמנואל. ואנחנו מצרפים שניים, את אופר אתר. אופר הוא ראש קמפיין פליטים באמנסטי. אופר, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. ואת יונתן יעקובוביץ', יונתן הוא ראש אגף ההסברה במרכז למדיניות הגירה. כן, יונתן, איך אתה רואה את המחקר החדש ששמענו עליו? המחקר הזה די מאשר את מה שאנחנו כבר יודעים במשך כמה שנים, והוא איזשהו שיא חדש של מהלך של כמה מדינות אירופאיות, שבאמת שלחו משלחות מחקר רשמיות לאריתריה, ודיווחו מה שקורה מתוך המדינה, בין היתר על ידי מקורות של דיפלומטים זרים שנמצאים שם, וגם אריתריאים שגרים שם. ובאמת מה שאנחנו רואים, הממצא העיקרי, שחוזר לעצמו גם בדוחות של דנמרק, שוויץ, בריטניה, נורווגיה, ועכשיו של האיחוד האירופי, שמי שבעצם משלם את המס, שעומד על כמה אלפי דולרים, הזמן שאותו מחוץ למדינה ומסדיר את מעמדו, והוא לא איזשהו מתנגד משטר ריאקטיבי, יכול לחזור לאריתריה ללא חשש. ואנחנו רואים שזה גם קורה במספרים לא מבוטלים, מעל 1,300 חזרו מישראל לאריתריה בשנים האחרונות. ואת זה מה שהיית מציע לאמנואל? אני לא מכיר את המקרה של אמנואל. יכול להיות שאמנואל, אף אחד לא אומר שאין אנשים שהם באמת מתנגדי משטר פעילים, או אנשים ששייכים לקבוצות שנרדפות. אריתריה היא לא דמוקרטיה, רחוק מכך, היא בהחלט מדינה לא חופשייה. אבל השאלה אם מרבית האנשים הם פליטים, אם מסתכלים על אריתריים בארץ, 25,000 אפילו לא הגישו מעולם בקשת מקלט. ומה שהאיחוד האירופי אומר זה שאין להם שום מניע ללכת לשגרירות אריתריה, לשלם את המס ולחזור למדינתם ללא כל חשש. אוקיי, יונתן, תשאר על הקו. צריכים לאפשר להם לעבוד בישראל. אני מיד חוזר אליך. אופר, אתה שומע את הדברים האלה? כן. ומה? המחקר הזה בעיניך הוא פשוט מחקר לא אמיתי? יחזרו לשם? לא. קודם כל אני קצת מופתע שאנחנו מדברים על אותו מחקר. מה שכתוב בדוח זה שעל בסיס רעיונות עם אנשים שחזרו לאריתריה, שביצעו כל מיני משלחות אירופאיות, לכאורה יש ענישה שהיא פחות קשה ממה שדיווחו עליה בעבר. אוקיי. מה שדיווחו עליה בעבר זה כליאה בתנאים לא אנושיים, עינויים ולעיתים גם הוצאה להורג של מי שערגו והשתמטו מהצבא ומי שעזבו את אריתריה באופן לא חוקי. עכשיו, הרעיונות האלה, מה שמצוין בדוח עמוד 31, זה שהם בוצעו בתרגום של נציגים של משרד החוץ האריתראי. זאת אומרת שאין כל ערובה לזה שהם... יונתן, שנייה, אני אחזור אליך, שנייה. יונתן,
תמתין שנייה אחת. אני אשלים את הדברים שלי. אופר, תן לי להבין. בעצם מה שאתה אומר שבאופן בסיסי לא השתנה שם המצב, והם עדיין... יותר מזה, אני שמח על זה שעולה הנושא של הדוח הזה בתוכנית אצלכם. הדוח מדבר על זה שבכלל אי אפשר לגרש בכפייה אריתריים לאריתריה, כי המשטר מסרב לקבל את מי שבכפייה מגורש. בערת שוליים 160. ביחס לעניין הזה של שעולה כל פעם מחדש של המס שצריך לשלם, זה עניין שעולה שוב ושוב. תן לי קצת מספרים. רגע שנייה, תן לי קצת מספרים. קורל דיברה כאן על מעל 30 אלף אריתראים שנמצאים בישראל? יש פחות מ-30 אלף אריתראים שנמצאים בישראל. כמה מהם קיבלו... בשנת 2015... תהיה איתי שנייה אחת. כמה מהם קיבלו מעמד של פליט? רק 8 מתוך כל האנשים שנמצאים בישראל לאורך כל השנים. כמה הגישו בקשות וכמה נדחו? כפליטים. הם הגישו בקשות בסך הכל... אין לפני את... כי מה שאומר לי יונתן זה שרובם לא מבקשים בכלל... אלפיים בקשות מקלט. מתי? בחודשיים האחרונים? לא, בעשרה החודשים הראשונים של 2016. מה שמאוד מאוד חשוב להגיד בהקשר של ההשוואה למדינות אירופה, זה שבמדינות אירופה, ברוב המוחלט של מדינות, מכירים בכמעט כל הפליטים האריתראים. בגרמניה 96%, בדנמרק 92%, בשוודיה 97%, בבריטניה 87%. אבל זה יכול להיות שמה שיונתן אומר, שרובם מכלל לא תורכים לבקש בקשת מקלט. העובדה הזאת נכונה? לא תורכים לבקש בקשת מקלט. למה? קודם כל, במשך שנים משרד הפנים מנע מאנשים להגיש בקשת מקלט. אני מדבר רק בתחילת 2013, משרד הפנים התחיל בכלל לקלוט בקשת מקלט. וגם עכשיו בינינו... זה שלוש שנים שהם יכולים להגיש בקשות מקלט ובודקים, והם לא הגישו, רובם לא הגישו מעולם, הם אפילו לא במעמד... זה שנתיים. עכשיו צריך גם להגיד בנוסף לזה, שעד ב-2013 זה היה רק אנשים שהיו כלואים בסערונים, שיכלו להגיש בקשות מקלט, לפי התיקון השלישי לחוק למניעת הסתננות. ומאוד מאוד חשוב להגיד גם, שבינינו רזי, אם אתה היית עכשיו מבקש מקלט, אחד מ-30 אלף, אתה יודע שרק 8 מתוך 6,000 אריתאים שהגישו בקשות מקלט הוקרו כפליטים. אז מה הטעם? איזה טעם יש ללכת? שזה סיפור אחר לגמרי. וצריך להפנות את הסיפור הזה באמת למשרד הפנים, אבל השאלה היא למה מלכתחילה הם לא עושים את הדבר הזה. טוב, משפט סיכום שלך, יונתן יעקובוביץ'. מה שחשוב בדוח הזה, שצריך להבין שחלק ניכר, אף אחד לא אומר, כולם יכולים לחזור. מעבר לכך, גם האום אף פעם לא המליץ, בניגוד למה שאמנסטי מפיצים, שאף אחד לא יכול לחזור, נשים עם ילדים יכולות לחזור, אנשים מעל גיל גיוס, תומכי משטר, יש פה תיירים שמגיעים מאריתריה ולא יוצאים, כולם יכולים לחזור, גם נציבות האום לפליטים אומרת את זה, את האנשים האלה צריך להחזיר. לגבי 25,000 איש שמעולם לא הגישו, אפילו לא צריכו ללכת ולמלות את הטופס, למרות שמעל לשנתיים מדינת ישראל מאפשרת את זה, אין שום סיבה להמשיך ולאשר להם לעבוד בישראל, אוקיי. הם יכולים לחזור, וגם האיחוד האירופי אומר את זה חד משמעית. אופר, תגובה קצרה שלך. אני אגיד שאנחנו יודעים, לפי הדיווחים של נציבות האום לפליטים, לפי כל הדוחות של ארגונים בינלאומיים שהמתודולוגיה שלהם היא ראויה ומקצועית, זה מסוכן לאנשים שעזבו את אריתריאה באופן לא חוקי לחזור למדינתם. לבסס את המדיניות מקלט על בסיס היוצאים מן הכלל, קוראים לזה רולטה רוסית, לא מדיניות הגירה. חברים יקרים, נסתפק בזה. אופר עטר, ראש קמפיין פליטים באמנסטי, יונתן יעקובוביץ', מרכז למדיניות הגירה, תודה רבה לכם. קורל יעקובי, כתבתנו, תמשיכי לעקוב אחרי העניין הזה. תודה רבה גם לך. תודה רזי. ואנחנו מסיימים, פרופסור רפי מן.